ללא מה שעשה. הדרה הזו של ברוצ'יץ' ששמר במשך 67 דקות בצורה טובה מאוד על מנגה, אבל עכשיו מבצע את העבירה. טובה, אתה יודע, לשני הצדדים. הבעיה שלנו זה הסיומת, לא הפתיחה. זה כבר מקצוע, זה מקצוע. ושואל, באמת שואל עתיד של הנבחרת. ברוצ'יץ' מגיע בזמן ומונע את הפיוס. כדור טוב עכשיו ללאלה, אין נבדל, ללאלה, עדיין ללאלה בועט, וזה הולך החוצה, קרן להפועל חיפה. דוד חופשי לגמרי, אין נבדל, הוא יצא מהחצי מגרש שלו. עושה עונה נהדרת, למרות ששערים מהסוג שהוא קיבל. שנבין כמה ברק בכר רגוע במשחק הזה. הוא כרגע נותן לאוחנה לשחק ממש כמו קשה. הפועל חיפה. ברוצ'יץ', אופי של תנועה של ברוצ'יץ', אל עזריאל, שניות אחרונות של החלק הראשון, עזריאל. רן בן שמעון אוכל את הלב, הוא יודע שכדור כזה צריך להיות שער. כן, נזכיר, בן שמעון מורחק, זה לא ממש משנה, כי עדיין כמעט כאן. הנה הטעות הקשה של סכנין, בוא נראה את אשדוד! כדור, כדור רוחב טוב, אלבאס, מקפיץ את זה לרחבה, איילה לא מצליח לנגוע. יפה סבא, ועכשיו אשדוד תשלח שחקנים קדימה, ותצטער על מה שקורה לה, שיהיה כבר כאן. עכשיו דוד מתחנן לכדור הזה, דוד לא מגיע, וכמעט שער עצמי, להישאר בליגה, ואני בטוח שגם השנה הוא יעזור לה או להישאר בליגה או להיות במקום באמצע. אותו מסמיר, אבל מה ש... פונו דו קראי, עושה דנפה דלוקומוטיבה, לופטה הוא פט מטר, היא טרסה גרדו גרזדה, יש... טובה להגיע לרחבה, הנה הכדור עולה ברוצ'יץ' וטולי מנגה מפספק. קח אותו. דוד בנש, לוסיו מוריד לו, איזה יופי של משחק, איפה מסירת הרוחב? פוביך פרוויך 10 מינוטה ו... עשו, אתה יודע... עוד בית, טולי מנגה, הבלגי עם הגבה... אין אף אחד משחקני אשדוד בתוך הרחבה שיכול להגיע אל הכדור הזה. ברוצ'יץ' מגיע, קרלו ברוצ'יץ' הקרואטי, והכדור הזה... זה סוויסה אולי הצידה, ואז זה פדרו. הגבנים. בקל. ליאורים ברום. קינדה, עכשיו ברוצ'יץ', דין דוד שולח את הכדור הזה לשיפולי הרשת, והשפיל אותו ניצחון עם אותו שער חוץ יחיד בודד במחזור העשירי. חצי מושל כבש מול סכנין בדקה החמישית. זה כדור עומק, כדור מצוין, ברוצ'יץ' מעביר אותו, דין דוד עכשיו יכול להגיע למצב בעיטה, הולך על בעיטה, 1-0 אשדוד. לא מוצלח, אבל מחכים לשער הראשון. ברוצ'יץ', עזריאל לא מדייק, מוסה מגיע לכדור למכבי חיפה עם עמדת המגן. Pritisak je jak, Lokomotive, evo im nove prilike, namješta se Brucić i 2-0. 2-0, brzo su povećali vodstvo. Kako...
מילטון. הגיע טוב. ונפלב לקרן. עם החטיפה מעביר את זה לבומבה. בומבה ינסה להגיע, אבל ג'רפי נותן לכדור הזה לצאת החוצה. סגירה טובה שם מאחור. סודני. Bručić ispred njega i uspio je to Bručić izbaciti preko granice igrališta. Alo, lo naki shelo, ve ino meabed. Avisha Cohen meabed. Teška lopta za Sudanija, uspio je to stići. Na kraju biće udarac iz kuta za Dinamo. Dobru loptu u prostor odigrao je ovdje pogriješio pomoćni sudac od סורח שם על הקווים. כדור לבור של דולי מנגה, אבל שוב, אנחנו לא מדברים על זה מספיק, עבודה נפלאה. לשחק אחרי פציעה ממש לא פשוטה. והכדור הזה עכשיו בעמוד ויוצא לחוץ. אני נהנה לראות שוערים ישראלים מצליחים, אבל זו עצירה, אתה יודע מה? עושה ביולוג'קום. ערב ספוט של רועי בקל, ועכשיו זהו בן צעירי שמגביה, טורג'מן מנסה להגיע, ברוצ'יץ' ראשון רחבה, חמיד איתו, הנה הגבעה שנוחתת עכשיו אצל רומאריו עם... כלום על הבדיה כאשר פחות הוא היה מעורב. קגל מחר בועט גבוה, הבחור הזה לא החמיד שנייה אחת, אבל לא מוסר טוב. וצק לוי דן ביטון חמישה שערים היו לו לזריאן בליג. מחליק, לא שומר על הכדור, וגם הוא מאבד אותו בסופו של דבר. הבא שלו הערב, וזה לא ממש קורה כאן באשדוד. אנחנו לפחות עומדים ומריעים לכאן. בוזגלו, מכלום. ispred njega Čekići. Elija Lemor Buzaglo. קבוצה שכבשה הכי הרבה שערים העונה בליגה, כמובן באר שבע 30. כבר את החישוב קדימה באשדוד, שאם הם לא מכניסים אותו כחילוף שני, כבר לא נשאר. כן, ברור, דרך התוצאות יבחנו את רן, אבל בטוח שרן... לוקומטיבה פרמה נפרד, ברוצ'יץ', ברוצ'יץ', אוספיו את אוגורנותי דו פיוליץ', אלי אונדה לוב. נסטרני תמוק דה ברוצ'יץ'. וגיא לוזון שינה לגמרי את התעמיד של הקבוצה של... המשחק של מועדון ספורט אשדוד, מושאל מבאר שבע. לשנתיים, קיבל את זה בחזרה. הנה זריאן, נסדר לעצמו את הכדור! תיזהר, תיזהר, אמרו לאלחמיד. נזהר, נזהר, ברוצ'יץ'. בעצם שפול באר שבע, כבר כדור ראשון שמנסה להגיע. ברוצ'יץ' עם עבירה של ז'וליו סזר, אין שריקה. כל אחת משתי הקבוצות יש עדיין חילוף אחד לבצע. עוד כדור לעומק, ברוצ'יץ' מנסה למצוא את לוסיו, לוסיו לא בנבדל, לוסיו מקבל עכשיו את הכדור ומקבל גם את איציקו. מזדרוגו פלנה וצ'סטי ז'איזרזיטו אופנזיבני ברוצ'יץ' פרמה דרוגו וברטניצי פיוליץ' איזרס נוסלפט. דאבל פס עם דין דוד, דין מום בתוך הרחבה, משאיר את זה לברוצ'יץ' שמגביה לשום מקום, לא, הנה מושל מגיע.
veći posjed Lokomotive, 59%, ovo je dobar ubačaj za Kolara, za... nema zgodinu. Mund. בוא נראה דן ביטון לבד שם בתוך הרחבה, משאיר! אימברו, ברוצ'יץ', הנה ההקפאה, והנגיעה שלא מגיעה! עוד השתלט טוב על הכדור, היה לו הזדמנות. התנהלות של הקבוצות על הדשא, אבל... בוא נראה עכשיו את ברוצ'יץ', עם כדור הרוחב, דין דוד, משאיר את זה לאימברו, זה... צפוף מאוד, אימברו עכשיו עושה... איזה מהלך נהדר, זו יכולה להיות ההזדמנות של אשדוד! ופתאום בועט את זה! ליתר דיוק, זה עשוי! Evo sada Lokomotive naprijed, Brucić u kazneni prostor, Puljić! Ovo ide pokraj gola, kak! Eđa Stepčića. A šta David mitkane na kadura zde, David do magija, neki mačar od smi! עכשיו, פשוט מראה של המחצית הקודמת, אשדוד תוקפת, חיפה מתגוננת. אשדוד נסה לצאת למתפרצות כמה שיותר מהר, הכדור הזה עכשיו אצל גדי קינדה. של הפועל חיפה, ועכשיו על כל דחיפה או כל אווירה קטנה זה הולך להיות ידיים וזה, אבל לא כדאי לשחקנים להמשיך בקצב הזה. עזריאל לעבר השער, אלפנט. Još jedna dobra akcija Lokomotive. Propustio je Pamić za Jerka Le. Kol šmona šarej Liga. Rak neged Bitar Jerušalajem ješlo mazan tov joter. Pročić nese la sige ta kadora za lifne ši vrah. Avelu borach. Pročić je... מרכז השדה, דאבל פס פה, התחיל, קיבל כדור, השחקן קיבל כדור מצוין, הכנסת כדור מצוינת, ואבי דוב. טובצו ברוצ'י. Nakon ovog dodavanja Mrčele, Andrijašević za hetrik. Andrijašević ovdje je i za sad to neka mogao, ne, on do Mišića. Brucić je ubacio i 1-0 vodi Lokomotiv. Izvođač je za Lokomotivu ovih slobodnih udaraca, da vidimo povratna lopta Brucića i evo pogotka Grezda. Mnogih naših derbija u kojima treneri gotovo da ne pruže jedan drugome ruku, Tomo Ivković je gospodin i tako treba, to će sasvim sigurno dati još jedan dodatni pečat ovom finalu. Musa je probao to ubaciti, još jedan pokušaj i evo još jednog pogotka Brucić. 90. plus, mislim da je to druga ili treća minuta bila, pogledajmo, Musa, tu je očišćeno to i... Za novu kontrolu Lokomotive, Šovšić, nema zaleđa, Marić, Marić, čista šansa, dribling, Greda, Brucić je tu, gol! 60... Brucić uzaše... Budimir, gurnuto u prostor, Brucić ima čistu situaciju, Lokomotiva ima 0-2 u 6.